אתה נשאר איתנו, אנחנו עוד נעסוק בעניין הזה, אבל בינתיים אנחנו טסים לארצות הברית. אם חשבנו שמערכת הבחירות הישראלית הייתה יוצאת דופן, קיצונית, אפילו משעשעת לפעמים, אז כמו תמיד, האחות הגדולה במערב, ארצות הברית, מראה לנו איך עושים את זה בגדול. אז הלילה היה שם סופר טיוזדיי, יום שלישי הגדול, שזה תאריך מכריע בבחירות המקדימות. עכשיו התוצאות כבר מתחילות לזרום, אז אנחנו רואים בוקר טוב, יש לנו כאן פורום מכובד, יקי דיין לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס, ערד ניר, עורך החוץ של חדשות 2, ודוקטור ישראל וייסמן מנור מאוניברסיטת חיפה, ומניו יורק מצטרף אלינו סגן שר החוץ לשעבר דני אילון. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. בוקר טוב, מצוין. איך אנחנו רואים את התוצאות? מה הדבר החשוב בעצם שקרה בסופר טיוזדיי הזה, אם אנחנו מסתכלים קדימה על סופן של הבחירות האלה? המגמה מסתמנת. דיברנו על מבחן גדול לטראמפ, אז הוא עבר אותו בהצלחה רבה. דיברנו על מבחן גדול להילרי קלינטון, גם היא עברה את המבחן הזה בהצלחה. לכל אחד מהם יש כמה זבובים טורדניים באוזן. ברני סנדרס הפתיע, זכה ב4 מדינות, 3 מעבר למדינת הבית שלו, ורמונט, אתם יודעים, האמריקאים הם מאוד פטריוטים, אז בדרך כלל בבית צופים מהם לנצח. היו כמה שהפסידו בבית בהיסטוריה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אז ברני סנדרס עדיין שם, הוא לא מתכוון לוותר, אבל עושה רושם שהסיכויים שלו הולכים ופוחתים, כי בארצות הברית זה משחק של מספרים, יש מספר של צירים שצריך להשיג. אצל הדמוקרטים זה 1237 צירים כדי לנצח. להילרי יש גם כמה צירים אקסטרה, לא ניכנס לעניין הזה. אצל הדמוקרטים זה... אצל הדמוקרטים זה כפול, נכון. אז דונלד טראמפ מתקרב למספר הזה, הילרי קלינטון מאוד מתקרבת למספר הזה. זה מסתמן כקרב בין טראמפ לבין הילרי קלינטון. אצל הרפובליקנים שמעתי במהלך הלילה איזושהי פרשנית אמריקאית שאומרת שגם רוביו וגם קרוז לא מוותרים, אפילו קייסיק בינתיים לא מוותר, וזה נראה כאילו הם מנהלים איזשהו סוג של מלחמת גרילה, כשהצבא האמיתי הוא שם למעלה של דונלד טראמפ. כן, נעבור רגע לדני אילון לשעבר סגן שר החוץ. בוקר טוב לך בניו יורק. בוקר טוב גלית. תספר לנו איך זה נראה ככה משם, התוצאות, למרות שאתה יודע, אומרים אין כאן הפתעה יותר מדי גדולה, אבל כל עוד אנחנו בכלל מדברים על טראמפ כאופציה להיות נשיא ארצות הברית, אני חושבת שההפתעה כל הזמן שם. לא, כאן זה נראה כמו קרקס שנודד ממדינה למדינה. עד עכשיו 19 מדינות היו בתוך המשחק. צריך לזכור, מתוך 50 מדינות בארצות הברית, רוב המדינות עדיין לא הצביעו. כמו שנאמר קודם, זה מספר של צירים ולא עניין של מדינות, לכן מבחינה טכנית לפחות, וצריך לזכור שהספירת הקולות בארצות הברית זה עניין טכני יותר מכל דבר אחר. אבל אין ספק שהמומנטום, ההתלהבות, האנרגיה נמצאים בצד של טראמפ אצל הרפובליקנים, בצד של הילרי אצל הדמוקרטים, אבל עדיין שום דבר לא סגור. וכמובן התחנה הבאה שכולם מסתכלים עליה זה עוד שבועיים, ב-15 לחודש, 15 למרץ, כאשר מספר מדינות גדולות מאוד, עם הרבה מאוד צירים, יבחרו. אנחנו מדברים על פלורידה, על אוהיו, אילינוי, עוד מספר מדינות יותר קטנות, וכרגע, למרות שזה נראה טראמפ מול הילרי, אי אפשר לבטל לא את קרוז ולא את רוביו. כן, ובכל זאת בוא נחזור רגע אלינו. כשקם הבוקר ראש הממשלה שלנו, מר בנימין נתניהו, ורואה את התוצאות האלה, מה הוא חושב? תראה, מבחינת ישראל זה מאוד מעניין. קודם כל צריך לעשות בחתך המפלגתי בין הרפובליקנים לדמוקרטים. מה שבולט זה שאצל הדמוקרטים כמעט לא מדברים בכלל על יחסי חוץ. ישראל לא נזכרת בצד הדמוקרטי. אצל הרפובליקנים ישראל כן נזכרת, מאוד לטובה על ידי קרוז ועל ידי רוביו, ולעומת זאת דונלד טראמפ מאוד מפתיע כשהוא מדבר על כך שהוא יהיה נשיא ניטרלי מבחינת הסכסוך בין ישראל לפלסטינים. הוא גם מדבר בצורה, הייתי אומר, קצת תבסית על כך שאם הוא ייכנס לעובי הקורה הוא יכול לפתור את הסכסוך הישראלי-פלסטיני תוך 6 חודשים. הוא מסתכל על זה כעל עסקת נדל"ן יותר מאשר כל דבר אחר. אני חושב שמבחינת ישראל, אם זאת תהיה הילרי, אז אני חושב שאפשר לצפות להמשכיות במדיניות החוץ של אובמה. אם זה יהיה טראמפ, אנחנו מדברים על משחק חדש לחלוטין. לאיש הזה אין כל רקורד מבחינת מדיניות החוץ,
והוא אדם לחלוטין בלתי צפוי. הייתי אומר שמבחינת ישראל יהיה הרבה יותר נוח להתעסק עם נשיאים כמו רוביו קרוז. יקי, ישראל, אני רוצה למשוך מהפרשנות של דני אילון. האם הדמוקרטים, כלומר קלינטון וסנדרס, נמנעים מלדבר על ישראל כי מה שיש להם לומר יכול לעצבן הרבה מאוד בוחרים? כי יש להם ביקורת משמעותית על המדיניות של ישראל היום? כי הנושא היחידי למעשה בבחירות הוא הכלכלה. זה מה שמעניין את האמריקאים, בטח שזה מה שמעניין את הבוחרים בפריימריז. קלינטון אגב יוצאת נגד סנדרס שהוא מועמד של נושא אחד, רק כלכלה. קלינטון כן מנסה לדבר על נושאי חוץ. אני לא מסכים עם דני, לא תמשיך את מדיניותו של אובמה, היא תהיה הרבה יותר אקטיביסטית במדיניות החוץ שלה ללא ספק, אבל היא כן מזכירה את מדיניות החוץ. אצל הרפובליקנים הנושא הוא הרבה יותר גדול. טראמפ הוא מועמד שלא צפוי בנושא מדיניות החוץ, מהסיבה הפשוטה שלכל אחד מהמועמדים יש צוות בכל נושא ונושא. וגם בנושא המזרח התיכון וישראל, כולל ישראלים, יש לכל מועמד, המועמד היחידי שאין לו צוות כזה, זה לדונלד טראמפ. הוא לא ידוע בדיוק איך הוא ילך. למרות זאת, הוא כן, יש לו התבטאויות מאוד חיוביות כלפי ישראל, איפה נראה כבעייתי, זה באמת אין לו רקורד, אין לו היסטוריה בהצבעות, בהתנהלות מול ישראל, והוא לא צריך תורמים יהודים. הוא מאוד מעריץ את החומה שישראל בנתה סביבה נגד חיות הטרף שבחוץ. איפה שהוא הזכיר זה את החומה, הוא הזכיר את ההסכם עם איראן, הוא ציין שזה הסכם גרוע ביותר, ובעימות האחרון, העימות הרפובליקני, הוא דיבר באמת על הרצון שלו להביא להסכם שלום בין הישראלים לבין הפלסטינים, ואז רוביו אמר לו, זאת לא עסקת נדל"ן, מה שדני אילון אמר, והוא אמר, זו עסקה כמו כל עסקה אחרת, ואני גם מתכוון לנסות ולתווך בה. אולי כדאי לקחת צעד אחורה ולראות שהאדם הזה הוא אדם שבעצם אין לו עמוד שדרה פוליטי בכלל. זאת אומרת, זה אדם שהיה בעד הפלות ונגד הפלות, הוא היה בעד חסמים על רכישת נשק ואחרי זה היה נגד. כן, גם לגבי מהגרים, אז גם לגבי ישראל. זאת אומרת, בבסיסו הוא פונה לקהל שהוא הקהל הבדלני, שנמשך בעבר לאנשים כמו פאט ביוקנן, אבל אין לו ממש חוט שדרה גם בנושא שלנו, ואנחנו, כמו שנרמז כאן, אולי באמת עדיף לנו עם מועמדת כמו הילרי קלינטון, שלפחות אנחנו יודעים איפה היא עומדת, מאשר מועמד שיכול לפנות לכל כיוון. אגב, גם בעניין הישראלי, אני זוכר שהוא אמר, אני הדבר הכי טוב שיכול לקרות לישראל, ואז הוא אמר, אני מתווך הוגן. אולי זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לישראל, שיהיה מתווך הוגן. לא, אולי אנחנו צריכים באמת מישהו שלא יודע. הבעיה של מדינת אין ספק שהוא יהיה אקטיביסטי מאוד, כי הוא מתכוון כבר להגדיל את תקציב הביטחון של ארצות הברית. הוא אומר, אני כן מאמין במעורבות של ארצות הברית בעולם בניגוד לאובמה. זאת אומרת, כולם שמים את עצמם כאנטיתזה לאובמה, שאובמה מדיניות החוץ שלו בסופו של דבר נתפסת כבדלנית לחלוטין, ולכן כן כל המועמדים הרפובליקנים, כולל הילרי קלינטון המועמדת הדמוקרטית, כן יהיו הרבה יותר אקטיביסטים במדיניות החוץ. אני רוצה לשאול אותו דבר. אבל שנייה, אני רוצה רגע להגיד משהו. דונלד טראמפ, הרי זה, אם היינו אומרים את זה לפני שנה, זה היה נשמע כמו בדיחה. לפני 3 חודשים גלית. האם זה יכול להיות, אתה יודע, הבן אדם הזה, אם הוא עכשיו הולך לזכות, זאת אומרת, הוא יכול גם להפתיע, בכל דבר הוא יכול להפתיע לטובה, בגלל שלאף אחד אין ציפיות ממנו, זאת אומרת, חוץ מכל מיני אמרות כאלה ואחרות שמעליבות אני מניח שלאלה שמצביעים לו אפשרי, ואתה מסתכל על האמריקאים ואתה אומר, מה העניינים איתכם? יותר מזה. זה משנה, הממסד הרפובליקני, המפלגה הרפובליקנית, מוסדות המפלגה הרפובליקנים התגייסו לקראת סופר טיוזדיי הזה כדי לעצור את טראמפ. אם זה מה שהם מסוגלים לעשות, אז הם נכשלו כישלון חמור ומהדהד מבחינתם, ואין להם על מי להלין אלא על עצמם. הזכרנו קודם את ימי שלטונו של אובמה. בכל 8 השנים האלה הרפובליקנים עשו הכל כדי למנוע מאובמה למשול, להפריע לו למשול, לעשות לו דלגיטימציה, ועכשיו זה פשוט מתפוצץ להם בפרצוף, משום שהציבור שלהם ומעבר לו, פשוט מואס בפוליטיקה הוושינגטונית. הוא רוצה מישהו שינהל את הדברים, וטראמפ מצטייר, לפחות בצורת הדיבור שלו, באמירות שלו, בהצהרות
שלו המתנשאות והיהירות כל כך כמי שיעשה סדר בוושינגטון וינער אותה, וזה מדבר אל הציבור, וזה כישלון של הרפובליקאים. אני רוצה רגע להפנות אתכם למה שעשה את השיחה ביומיים האחרונים, וזה כמובן מערכון של 21 דקות של ג'ון אוליבר, שבהם הוא שוחט את טראמפ לרסיסים. בוא נראה קטע. Main story tonight, and I cannot believe I'm saying this, is Donald Trump. And I do understand why Trump supporters might like him. He's unpredictable and entertaining. Just look how he went after Marco Rubio on Friday. Did you ever see a guy sweat like this? It's Rubio! That's what it is. That's objectively funny. Just as it was funny when a few years ago he tweeted, "I would like to extend my best wishes to all, even the haters and losers, on this special date, September the 11th. He wished haters and losers a happy 9/11. There is a part... אז מה? אותי זה לא מצחיק. לא, בוודאי שזה לא מצחיק. המפלגה בעצם, במידה מסוימת, עוד מתקופת רייגן, בנתה את המפלצת הזאת. במובן הזה שבמשך שנים סיפרו לנו שוושינגטון לא מתפקדת, שאנשים לא יכולים לנהל את וושינגטון כמו שצריך, שצריך אנשים חיצוניים לוושינגטון שיוכלו לעשות את העבודה הזאת. שיעור התמיכה כיום בקונגרס עומד על 11%. כלומר, 9 מתוך 10 אמריקאים אומרים שאנשים בקונגרס לא ראויים לקולם, ולפיכך, זאת אומרת, אנשים שבאים כמו טד קרוז, או שבאים כמו מרקו רוביו, ואומרים, אני החלופה, אז אומרים, הצחקת אותי, אתה החלופה, אנחנו לא חושבים שאתה החלופה בכלל ראויה. יש רק 3 סיבות, צריך להבין, אבל יש רק 3... לסכם, כי נגמרנו הייתם, אני רוצה מילה אחת מכל אחד מכם. דונלד טראמפ מפחיד אותך כנשיא ארצות הברית? בהחלט. מפחיד אותך? לא מפחיד אותי. מפחיד אותך? לא מפחיד אותי. זכרו את רונלד רייגן שהוזכר כאן כמי שהגיע... פרגמטיסט. לא מפחיד אותך. לא, כמי שהגיע כשחקן הוליוודי שיודע... הוא היה מושל של מדינה. הפך להיות אחד הנשיאים הגדולים בהיסטוריה. הוא היה מושל של מדינה. דונלד טראמפ מפחיד אותך? אני חושב שדונלד טראמפ בהחלט מזכיר אופי נשיאות וניהול כמו רייגן. זה מאוד יהיה תלוי בצוות. אם הוא יבחר צוות מקצועי, אם הוא ינהל את האנשים ולא ינסה להתערב בכל דבר ולא ייתן לאגו שלו להפריע להחלטות, הוא יכול להיות נשיא בהחלט ראוי. כן, דניאל אילון כבר הכתיר אותו, חכו לנובמבר ואחר כך היה. ארצות הברית רוצה מנהיג חזק. זה מה שהיא רוצה, והיא רוצה את דונלד טראמפ לכם. כן, יפה. אנחנו נמשיך כמובן ונעקוב. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, מבזק של...